אוקיי, אז אנחנו ממשיכים ל-Mad Lark, part 2. 3 years had gone by like a flash with these illicit sessions. 3 שנים עברו בהבזק במהירות עם המפגשים האסורים האלה. And although she was crafty enough to falsify to some extent, ולמרות שהייתה ערמומית מספיק כדי לזייף במידה מסוימת, the work produced at school, את העבודה שעשתה בבית ספר, she had necessarily, almost imperceptibly, crept up to the halfway mark in the class. בלי לשים לב, בלי ששמו לב, היא זחלה ככה בהדרגה להיות במקום ככה באמצע, בכיתה, מהמקום אחד לפני האחרון. There came a day, however, when Maud realized with horror that she had reached the limit of what she could do. אבל אז הגיע היום שמאוד הבינה בהלה, בפחד, שהיא הגיעה לגבול של מה שהיא יכולה לעשות. Every problem in the book had been solved twice over. היא כבר פתרה כל בעיה בספר פעמיים, and making up her own had begun to pall as often she knew the answer almost as quickly as she had made up the question. ולהתחיל להמציא את השאלות, זה גם כבר שיאמם אותה, בגלל שהיא ידעה את התשובות, כאילו כל כך מהר, באותה מהירות שבה היא המציאה את השאלה. It was a sad day, and she realized something must be done. זה היה יום עצוב מבחינתה, והיא הבינה שמשהו חייב לעשות. Unconsciously, her brain had been trained to reason. באופן בלתי מודע, המוח שלה כבר התחיל כאילו להסיק, הוא נהיה מיומן להסיק מסקנות, לחשוב. And with a certain reluctance, she faced the possibility, ועם איזושהי סוג של הסתייגות, היא פתאום ניצבה מול האפשרות that perhaps some of her other school subjects might have hidden depth, שאולי בנושאי בית ספר אחרים גם יש איזה שהם עומקים שמתחבאים בהם, שאולי כדאי לה גם ללמוד אותם, ולא רק להתמקד בחשבון. She was still a stolid child and did not adopt ideas rashly. היא עדיין הייתה ילדה כזאת עצורה, והיא לא אימצה רעיונות באופן נמהר. Just one subject at a time was enough. אני לא אמרה לעצמה, אני לא אתחיל עכשיו לחשוב על כל הנושאים בבת אחת, אני אתמקד בכל נושא בנפרד. She decided to tackle history. היא החליטה להתחיל להתמקד עכשיו בהיסטוריה. Mainly because of the dates being figures. למה היא בחרה בהיסטוריה? בעיקר בגלל שהתאריכים היו במספרים, ולמספרים היא התחברה. Arithmetic was now second nature. חשבון עבר עכשיו למקום השני. And history never became quite the same passion. היסטוריה לא הגיעה לאותה רמה של תשוקה, היא לא אהבה היסטוריה כמו שהיא אהבה חשבון. But it filled a gap and offered some joys. זה כן מילה איזשהו פער כזה שהיה, ונתן לה הנאה. Especially complicated royal family trees, בעיקר לצייר עצי משפחה של משפחות מלוכה ככה מורכבות. Maud publicly slipped up another place or two, כאילו מוד עלתה עוד איזה מקום או שניים במיקום שלה, בכיתה, ביחס לתלמידים האחרים, and privately moved on to geography. וככה בלי שאף אחד שם לב, היא עברה עכשיו להתמקד בנושא של גיאוגרפיה. Miss Jennings asked Miss Taylor, המורה Jennings, שאלה את המורה Taylor, if she thought that Maud had been switched in the hospital as a baby. אם Maud אולי מישהו החליף אותה בבית חולים כשהייתה תינוקת, כי לא יכול להיות שהיא כזאת חכמה והיא באה מהמשפחה הזאת. Actually, it was an unwarranted suggestion. עכשיו, זאת הייתה בעצם הצעה שלא היה לה בסיס. למה? כי a great grandfather, although now unremembered, כי היה לה איזה סבא רבא כזה, שלמרות שעכשיו אף אחד לא זוכר אותו, had been an astonishingly adept counter of battles, הוא הייתה לו יכולת מדהימה
של לספור בקבוקים and crates וארגזים in a factory, במפעל. Nothing in Maud's life ever rivaled her obsession with figures. לא היה שום דבר בחיים של מאד שהגיע לרמה שהתחרה באובססיה שהייתה לה למספרים. But history, geography, spelling, and kindred subjects fought a losing battle against her. אבל המקצועות האחרים של היסטוריה וגיאוגרפיה ואיך לאיית מילים במקצועות דומים, כל זה, בעצם כל המקצועות האלה הפסידו מולה. זאת אומרת, היא הצליחה גם לנצח את המקצועות האלה. Although she continued to underplay her hand, למרות שהיא המשיכה ככה לשחק אותה כאילו היא לא יודעת והיא לא טובה, when it came to presenting her ability at the end of her second to last year in the junior school, she astonished everyone there. כשהגיע הזמן כאילו להציג את מה שהיא יכולה ככה בסוף השנה השנייה שלה, בג'וניור סקול בחטיבה, she astonished everyone there. כולם נדהמו ממנה. Not least herself by finishing fourth from the top, והדהימה גם את עצמה, בזה שהיא סיימה מקום רביעי, ולא מהסוף, אלא מההתחלה. זאת אומרת, היא עברה להיות מקום רביעי בכיתה. נובלת לעמוד הבא. That was when the second odd thing in Maud's life happened to her, ואז קרה הדבר השני המוזר בחיים שלה. On finding she was fourth from the top, ברגע שהיא גילתה שהיא מקום רביעי מההתחלה, her first reaction was one of horror. זה היה התגובה הראשונה שלה, הייתה של אימה, that she had been found out, שגילו אותה, שיודעים שהיא טובה. Then, out of the blue, ואז ככה משום מקום, she had an unprecedented feeling of pride. פתאום הייתה לה תחושה חסרת תקדים של גאווה, שהיא גאה בעצמה. That really was something. Not only was a mad fourth, but a mad was proud of herself. לא רק שהיא הייתה רביעית, אלא היא גם הייתה גאה בעצמה. מישהו מהמשפחה שלה הייתה גאה בעצמה, and such a thing had never happened before. וזה היה משהו חדש שלא קרה קודם. Now this affected Maud very oddly indeed, וזה השפיע עליה בצורה מאוד מוזרה. She had been brought up in a household where no one had ever been praised. היא גדלה בבית שבו אף פעם לא שיבחו אף אחד, or indeed treated as an individual, ובכלל לא התייחסו שם לאף אחד כבן אדם פרטי. But suddenly she craved appreciation, אבל פתאום היא הייתה כמהה, היא השתוקקה להערכה, and the display of parental pride, והיא רצתה שיראו לה גאווה הורית. From there, it was a short and foolish step to imagine herself rushing home, ומשם זה כבר היה צעד קצר וטיפשי לדמיין את עצמה חוזרת הביתה with the glorious tidings and having her mother behave as she knew other people's mothers did. והיא דמיינה שאימא שלה מתנהגת כמו שאימהות של אנשים אחרים התנהגו. Maud had happened to be there when Fiona Waters had told her mother that she was second in art. זה קרה למאוד כשהיא הייתה אצל חברה, אצל פיונה ווטרס, ופיונה ווטרס סיפרה לאמא שלה שהיא הגיעה למקום שני, קיבלה את הציון השני הכי גבוה באומנות. ומה אמא שלה עשתה? Her mother had kissed her ecstatically. אמא שלה נשקה אותה כאילו בהתלהבות, giving her 10 pence and assured her that her father would be very proud of her. אפילו נתנה לה כסף, והבטיחה לה שאבא שלה יהיה גאה בה. Maud imagined herself participating in such a scene. Maud דמיינה את עצמה משתתפת באותה סצנה שאימא שלה גאה בה. Although, admittedly, she found the 10 pence part of it a bit of strain on her imagination. למרות שהיא הייתה חייבת להודות שכל החלק של לתת כסף על זה שההורים גאים, זה היה כבר לדמיין קצת יותר מדי, קשה היה לה לדמיין את זה. Consequently, instead of lingering to count the prices of different cakes in Smith windows, אז כתוצאה מכך, במקום להשתאות ולהתעכב
כדי לספור את המחירים של העוגות השונות בחנות של סמית, and working out the average price per cake, ולחשב את המחיר הממוצע לכל עוגה. She thought out such treats for herself most day. She ran all the way home. היא רצה הביתה, threw open the door, and announced dramatically to her mother. ככה פתחה את הדלת והכריזה לאמא שלה בדרמטיות, was peeling a large amount of potatoes. אמא שלה עמדה וקילפה ערימה גדולה של תפוחי אדמה באותו זמן, ומאוד נכנסה ואמרה לאמא that she was fourth from top of her class, שהיא הרביעית ממקום רביעי מלמעלה בכיתה שלה. Her mother slapped her face, ואמא שלה נתנה לה סטירה with a wet hand, עם יד רטובה מהקילוף של התפוחי אדמה, and said, you little liar, ואמרה לה, שקרנית קטנה. How often do I have to tell you? You have to tell you, I belt the living daylights out of you. כמה פעמים אני צריכה להגיד לך שאני אכה אותך בחגורה כל כך חזק if you lie to me or anyone else, אם את תשקרי לי או למישהו אחר. They had their standards, the mans, למרות שהם היו ככה משפחה מפגרת והכל, כן היה להם את הסטנדרטים שלהם. On the whole, not high ones, לא היה להם סטנדרטים כאלה גבוהים. But Bella Mann had quite a thing about lying. אבל לאמא של מוד, לבלה, היה איזה קטע עם שקרים. Maud brooded long and bitterly, and finally came to a momentous decision. מאוד ככה חשבה כזה ארוכות, ואז היא הגיעה להחלטה חשובה. Somehow, by fair means or foul, בין אם באמצעים כשרים ומקובלים ובין אם לא, she was going to be top of the junior school next year. היא הולכת להגיע להיות הכי טובה בכיתה שלה, להיות מקום ראשון בחטיבה שלה. Then, her parents would be given a written invitation to attend prize giving, ואז ההורים שלה יקבלו הזמנה כתובה להיות בטקס של קבלת פרס. And not only would they have to believe her, ולא רק שהם יצטרכו להאמין לה, but she would get a prize to boot, והיא גם אפילו תקבל פרס בנוסף לכל, books of her own choice to the value of 10 pounds. היא תוכל לבחור לעצמה ספרים לבחירתה בערך של 10 פאונד. Yet, another vista was opening before her, ונפתחה בפניה אפשרות נוספת. It wasn't going to be easy though, זה לא הולך להיות פשוט. English was as yet a closed book to her, quite literally. אנגלית, המקצוע של אנגלית עדיין היה לה בלתי אפשרי, כמו ספר סגור מבחינתה. If she worked on that, and quite openly did her very best at school, אם היא תעבוד על זה, ותצליח בבית ספר, she had little doubt that she could pull herself up to second place. אין לה ספק שהיא תוכל להגיע למקום שני בכיתה. But then there was Rosemary Lane. אבל אז יש את הילדה Rosemary Lane. Now, Rosemary Lane wasn't just hardworking and clever. Rosemary הזאת לא הייתה רק חרוצה ופיקחית. No, she was very hardworking. היא הייתה ממש חרוצה. Very clever, מאוד פיקחית. And very smart, וגם עפה על עצמה, הייתה מאוד זכוכה. And sure of herself, בטוחה בעצמה. With worryingly good reason, וגם הייתה לה סיבה טובה לעוף על עצמה. This called for careful consideration on Maud's part. וזה חייב את Maud לחשוב טוב מה היא עושה. The 10-pound prize, known as the Mary Fortis Memorial Prize, הפרס הזה שבו מקבלים 10 פאונד לקנות את הספרים שאתה רוצה, שקרוי גם Mary Fortis Memorial Prize, זה היה השם של הפרס, although few could remember who Mary Fortis was, למרות שמעט מאוד אנשים יכולו לזכור מי הייתה, was not awarded on the year's work. לא נתנו את הפרס הזה על העבודה לאורך השנה, but purely on the results of the final examination. אלא רק על התוצאות של הבחינה הסופית. The significance of this did not strike Maud at first. Then she realized
that surprise would be the best form of attack. החשיבות של זה, ככה, לא הייתה הרבה מאוד בהתחלה, אבל אז היא הבינה שההפתעה, זה תהיה הדרך הכי טובה לתקוף, זאת אומרת שכל השנה היא תשחק את עצמה, כאילו היא לא מבינה כלום, והיא לא יודעת כלום, כי גם ככה לא מקבלים את הפרס על מה שהיא עשתה במהלך השנה, ואז במבחן הסופי, שעליו מקבלים את הפרס, שם היא תפציץ. Right after the exam, at הבחינה, if she continued to give only a moderately good account of herself, אם היא תמשיך רק לתת ככה ציון ממוצע כזה, perhaps she could lull Rosemary Lane, אולי היא תוכל כזה להרדים את רוזמרי, להשתיק אותה, into a false sense of security, ככה להכניס את רוזמרי למין תחושה כזאת כוזבת של ביטחון, ואז win the crown herself, ואז תזכה בעצמה בפרס. It wasn't easy. The autumn that year was poor, and the woods could be only a spasmodic studying haven. זה לא היה פשוט בגלל שהאוטום, הסתיו באותה שנה, היה עלוב והיער, היה יכול להיות רק מקום למידה כזה זמני קצר, לתקופות מאוד קצרות. Another retreat would have to be found, היא תהיה חייבת למצוא מקום פרטי אחר ללמוד בו. There she had a bit of luck, ושם היה לה טיפה מזל. למה? כי ג'ין רוג'רס, a fat, rather dirty woman, who lived 3 doors up, אישה ככה שכנה שלה, ג'ין רוג'רס, שהייתה אישה שמנה ומלוכלכת כזאת, שגרה 3 קומות מעליה, got herself a job at the Rose and Crown, מצא עבודה. עכשיו, the law had its eyes on Jean Rogers. עכשיו, הרשויות כל הזמן הסתכלו על ג'ין רוג'רס, אוקיי, הרשויות של הרווחה. And any attempt she might make to leave her baby alone, even doped with aspirin. והם בדקו שהיא לא, בזמן שהיא עובדת, השכנה שלה, שהיא לא משאירה את התינוק שיש לה לבד, או אפילו מסומם עם אספירין, אוקיי, עם כדור. זאת אומרת, הרשויות בדקו שג'ין רוג'רס, שהתינוק שלה, בזמן שהיא עובדת, שהתינוק שלה בהשגחה טובה. Maud agreed to sit in nightly, Maud הסכימה לעשות בייביסיטר בלילה, and if the law prevailed, ואם הרשויות לא יאהבו את זה שילדה עושה את הבייביסיטר, she was to say it was really her mother who was babysitting, היא הייתה צריכה לשקר שבעצם אמא של מוד עושה את הבייביסיטר, but she had nipped home for a minute, ושבעצם היא רק מחליפה אותה לרגע, שאמא שלה רצה הביתה לשנייה וביקשה ממנה להחליף אותה. It was an ideal arrangement, זה היה הסדר אידיאלי. Deirdre was a fat, stupid baby, התינוק שלה, של השכנה, היה תינוק טיפש ושמן. who seldom steered שבקושי זז, הייתם רחוקות. After 7 o'clock, אחרי שעה 7, and Jean Rogers paid Maud £1 a week into the bargain, והשכנה שילמה למאוד עוד כסף, פאונד בשבוע, בנוסף לכל. Although her mother demanded half of it, למרות שאמא של מאוד דרשה חצי מזה, as titular babysitter, כי בעצם הבייביסיטר היה בשמה. The winter wore on, החורף המשיך, and Maud learned to split things into clauses, ומאוד שלמדה אנגלית, למדה לחלק את המשפטים לחלקים שלהם quite neatly, בצורה די טובה. היא ידעה לזהות verbs, פעלים, nouns, שמות עצם, and adjectives, ושמות תואר, fell into place with a minimum of effort, היא ידעה לשים את זה במקום בלי מאמץ. Although adverbs call for extra thought, למרות ששמות, תיאור פועל, תארי פועל, דרשו ממנה קצת יותר מאמץ, אבל היא הסתדרה עם זה. But these were not insurmountable hurdles. אלה לא היו מכשולים שאי אפשר היה להתגבר עליהם. What did perturb Maud was what known as composition. מה שכן הטריד את Maud והיה קשה, היה חיבורים. It wasn't an easy problem to solve. זאת לא הייתה בעיה קלה לפתור. But something was nagging away at her subconscious. ומשהו
משהו ככה הדאיג אותה בתת מודע שלה, and after a spell of grappling, she inched it forward into her conscious mind. אחרי איזושהי תקופה שניסתה להתמודד עם הרעיון הזה של חיבורים, זה כבר עבר למודע שלה, זאת אומרת, היא הבינה שהיא חייבת להתמודד עם זה. Somewhere she had heard about someone who with blood, sweat and tears, פעם היא שמעה על איזה מישהו שככה עם דם, יזע ודמעות, had written and memorized one single minor masterpiece of composition. כתב ושינן, זכר בעל פה, יצירת מופת אחת קטנה של חיבור. And from then on had managed to twist it, ואז הוא הצליח לשנות את זה טיפה, so that the same literary gem, ככה שהיהלום, האבן חן הספרותית, היצירה הזאת, החיבור הזה שהוא כתב, could be used every time. נוכל להשתמש בזה כל פעם, כאילו טיפה ישנה את זה וזה יתאים לנושא שהוא צריך. Maud put her mind to it. Maud התמקדה בזה. In fact, she not only put her own mind to it, but added a pinch of crafty polyarism. A pinch of crafty polyarism. אז למעשה, היא לא רק התמקדה בזה בעצמה, היא גם הוסיפה איזשהו קצת גניבה ספרותית, זאת אומרת, קצת גנבה ממקום אחר בצורה ערמומית. The result was extraordinarily satisfying. התוצאה הייתה משביעת רצון באופן יוצא דופן, and she paused briefly to gloat, וככה עצרה לרגע ועפה על עצמה, ככה שמחה מאוד. There was always a choice of subject in the exam. בבחינה תמיד יש נושא לבחירה, זאת אומרת, יש כמה נושאים שממנה צריך לבחור נושא אחד לחיבור. And as the type of subject was invariable, ובגלל שסוג הנושא לא השתנה, הסוג של החיבור תמיד היה אותו סוג, she felt fairly sanguine. הייתה ככה ממש מלאה תקווה. Her brainchild was adaptable, החיבור שהיא יצרה, ניתן היה בעצם להתאים אותו, לעבד אותו למה שצריך, and could cover such flights of fancy, והוא יכל היה להתאים לנושאים יצירתיים, כמו what I want to do when I grow up. למשל, אם יש לה חיבור על הנושא, מה אני רוצה לעשות כשאני אהיה גדולה, אז היא תכתוב, be an artist, להיות אומנית. ואם החיבור, הנושא של החיבור בבחינה יהיה how I hope to spend my summer holidays, איך אני מקווה לבלות את חופשת הקיץ שלי, אז היא תתאים את החיבור על אומנות, אבל תכתוב painting beautiful pictures, היא תסביר שהיא רוצה לצייר תמונות יפות. ואם היא תצטרך לכתוב חיבור על my father, אבא שלי, היא תכתוב שהוא an artist, שהוא אומן, okay? זאת אומרת, כל חיבור שהיא תצטרך לכתוב, היא תוכל להתאים אותו לחיבור המקורי שהיא כתבה ושיננה מראש. And there should be given full marks for imagination. ואם היא תכתוב שהאבא שלה אומן, אז בכלל היא תצטרך לקבל את כל הנקודות על דמיון. אז מיס אדוארדס, who would mark the paper, כי מיס אדוארדס, שהיא זאת שנותנת ציון על החיבור, knew Fred Mad very well. היא הכירה טוב מאוד את פרד, אבא של מוד, וידעה שהוא לא אומן. And so on. Maud learned the essay by heart. היא למדה את החיבור הזה בעל פה, then spent the remaining fortnight in general revision. ואז היא ככה בילתה את השבועיים הנותרים וככה שינויים כאלה כלליים. For the last 2 days, having done all she could, וביומיים האחרונים אחרי שהיא עשתה את כל מה שהיא יכלה, she rested, which was unconscious or perhaps subconscious. sense. היא נחה, שזה בעצם כנראה היה ממש בתת מודע שלה. אז זה חלק שלה.